apoyen con la cola, mira. קורני, אתה רואה את הקנגורו? עם תינוק. את התינוק גם ראית, קורני? מי שערות, קורן? איפה? תראה לי. אחד פה ואחד פה. כן, שני אריות? זה בת וזה בת. נכון. לא, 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 חכה. אתה רוצה שאני אצלם אותך עם האריה? זה בן. איפה הבת? תראה לי. לא, זה בן. לא, קשה לראות את הבת. תראה לאופק איפה הבת. היא מתחבאת. הבת שם. הבת זה אוברמאו. זה בת. זה בן. שם יש בת. איפה הפינגווינים, קורן? הם יודעים לשחות במים? מי יודע איך לשחות יותר טוב? את או פינגווין? נכון. הרבה יותר טוב. הפינגווין זה סוג של ציפור, אבל הוא לא יודע איך לעוף. אוקיי, קורני, אתה יודע לרוץ לקרנף? אתה רוצה לרוץ עם אופקי? כן, הופה! אתה רואה את הקרנף? Hello. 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 הוא לא רוצה להגיד יותר הלו? Hello. הלו. Hello. הוא כבר לא אומר הלו, קורן? הפסיק? הלו. עכשיו עם החברה שלו, הוא לא ידבר, בואו. Mira, baby. Mira, ven. Él es la policía. Left. No entra. אוקיי, קורן, בוא. תגיד ביי ביי לעז. הנה, עוד. אתה רוצה ללטף אותה? טוב. היא לא יודעת לדבר עברית. You want to try it? Put out your hand like that. Here, put in your hand. Oh, cute. Is he scary? He won't hurt. Thank you. There you go. Put out your hand. Now just keep your hand open, like that. Open your hand up. Thank you, Sonny. Thanks. Him out first couple times. היא אכלה את זה? היא לא יודעת לדבר עברית. אתה מחבק אותה?
איכסה, בוא. היא עושה קקי מאחורה, בוא. כל הכבוד. אופקי, אנחנו הולכים. הולכים חמוד. הולכים חמוד.